שלום וברוכים הבאים לדף האוהדים שלי. היום אני אלמד אתכם לעשות מתכון של כדורי גבינה מאגוזי מקדמיה עם שום ועירית. אני אשמח להיות איתכם בקשר בהמשך, לתת לכם טיפים בנושא סדנאות, מתכונים חדשים וטיפים לחיים בריאים יותר. אז כל מה שאנחנו צריכים למתכון הזה זה בסך הכל מעבד מזון. אני שם כוס של אגוזי מקדמיה יחד עם רבע כוס של מים וטוחן את זה במעבד. לזה אני מוסיף קצת משהו כמו רבע כפית של מלח. ערבוב אחד ועוד טחינה אחת. ואפשר לראות כבר שמתקבל פה ממש מרקם דומה לגבינה. נעשה לו עוד טחינה אחת. ואני פשוט עכשיו מוציא את מה שהתקבל כאן בתוך הקערה. זאת הגבינה שלנו. ולתוך זה אני מגרד שן שום אחת. ומוסיף עירית קצוצה. ומערבב. ואת זה אפשר גם להשאיר בתור ממרח כזה ולמרוח על לחם או על קרקרים. ומי שרוצה לעשות את זה קצת יותר יפה, פשוט עושים לזה צורה של כדורים. זה נראה ממש מזכיר כדורי גבינת מוצרלה. אבל הטעם הוא אחר. וגם הם יותר בריאים. זהו, יש לי פה כדורים ואפשר לשמור את זה במקרר ולאכול אותם. והנה. נראה כמו ממש כדורי גבינה, מאוד פשוט וקל. להתראות במתכונים הבאים.